ברוכה שבה. תגיד, אתם רציניים? אתם אמיתיים? אתם התחרפנתם? אין מצב! אין מצב, אנחנו לא נשארים באותו בית. דודי, דודי, מורן לא תישן באוטו רק בגלל הסרטים שלך. בסדר. אני הייתי פה לפניך. הלו, אבא. מה? מה, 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 מה? מצאו מה? יש לו. הבוקר נפטרה תעלומת מותו של גדעון שכטר, שגופתו התגלתה שלשום במחולת הפוכים. שכטר היה אזרח ישראלי שנמלט מהארץ ביותו מבוקש על ידי המשטרה. זאת בעקבות שורת אירועים אלימים שביצע. בשנה האחרונה הוא עסק על ידי איש העסקים מולי גלייזר. מחקירת המשטרה עולה כי ככל הנראה נחנק למוות כתוצאה מחוסר חמצן במחולה בה ניסה להסתנן חזרה לארץ. ברשותו נמצא מלבד הדרכון רק פריט אחד, מפתח לחדר כספות.